מלוכים לפונה ולעשו ואוכי ארצו שעיר שדה אדום. איפה נמצא עשו? איפה נמצא עשו? עשו נמצא בשעיר בכלל. הוא לא נמצא בארץ. איפה היית מצפה שהוא יהיה? שהוא בארץ, נכון? איפה השארת אותו? בארץ. עכשיו הוא נמצא בשעיר. מה? הוא גר בשעיר. הוא גר בשעיר. נפגשים ביחד עם יעקב, והוא אומר לו, טוב, אני אלווה אותך. הוא אומר, לא, תלך, למד ג' ט"ז, וישוב ביום ההוא, עשו לדרכו, שעירה. איפה הוא הלך? חזר. זאת אומרת, איפה הוא גר? הוא גר בשעיר. הוא בא להיפגש, הוא בא להרוג את יעקב, בסדר, הסתדר איתו, עכשיו איפה הוא חוזר? לשעיר. אדום זה בדרום. בדרום קצת נגב, קצת ערבה סעודית. עכשיו, אם אתם לוקחים סוף הפרשה, למד ה' ו', לא, סליחה, למד ו', למד ו', ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל נפשות ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו אשר רכש בארץ כנען, וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו. כי היה רכושם רב משבט יחדיו, ולא יכלו ארץ מגרון וסדום מארץ מגרון. וישב עשו בהר שעיר, עשו ואדום. אנחנו יודעים שהוא בשעיר, מה קרה פה עכשיו, הוא פתאום לוקח, כאילו הוא עושה עברת דירה עכשיו, הוא כבר גר שם. אנחנו יודעים שהוא גר שם, וגם כשהוא עזב את יעקב, הוא חזר לשם. מה קורה פה? שאלה ראשונה. עכשיו, אנחנו מכירים את המפגש, יעקב נפגש עם עשיו, קודם כל שולח לו מתנות ועוד מתנות ועוד מתנות, לאדוני לעשיו, לאדוני לעשיו, לאדוני לעשיו, 8 פעמים לאדוני לעשיו. גם, אתם שימו לב, שפסוק ה' ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדיך, הוא לא מדבר עם עשיו, הוא לא מדבר עם עשיו, הוא מדבר עם האנשים שהוא שולח, הוא אומר, תגידו לאדוני לעשיו, כאילו הוא מתייחס לאדוני לעשיו, לא שהוא במסר, אתה יכול להגיד, או במסר, שולחים, אתה יודע, לכבוד הרב הגאון האדיר המופלג וכו', אז שם כשאתה עושה את המכתב, אבל כשאתה מדבר עם השליח, אתה לא אומר לו את זה, כן? פה הוא אומר, כאילו באמת מתייחס לעשיו כאדוני, לעשיו. אומרים שהוא לגמרי, איך אומרים? הוא לגמרי נכנע. ושולח המון מתנות, ואחר כך הוא נפגש איתו, אז איך כתוב? וישם את השפחות ואת הילדים ירשום את לאה וילדיה האחרונים ואת רחל ואת יוסף האחרונים, והוא עבר לפניהם והשתחוו ארצה 7 פעמים עד גישתו עד אחיו. הוא מתקרב, הוא משתחווה, עוד פעם משתחווה, עוד פעם משתחווה, עוד פעם משתחווה. כאילו לגמרי, יעקב לגמרי נושק את האבק. נושק את האבק, מכבד את עשיו, אדוני עשיו. אז מי נכלל למי? מי נכלל למי? יעקב לעשיו. בפסוק, ויגבה יצחק, ל"ה כ"ט, ויגבה יצחק וימות, ויאסף אל עמיו, זקן ושבע ימים, ויקברו אותו עשיו ויעקב בניו. אתם זוכרים?
איך קברו את אברהם? מה כתוב שמה? יצחק וישמעאל. מה כתוב בחז"ל? מה הם אומרים? מה הם אומרים שמה? יצחק וישמעאל? שכאילו נתן כבוד ליצחק, שעליו שהוא היה הבכור, כן? הוא נתן לו, חזר בתשובה, איך שתגיד את זה? פה? לא, ויקברו אותו עשיו ויעקב. עשיו הוא ראשון. הוא לא נותן לו כבוד, הוא לא אמר, יעקב עכשיו, אתה צדיק, תן לך כבוד, כמו ישמעאל ליצחק. לא, עשיו וליעקב. זה נקודה שנייה. נקודה שלישית, יעקב חוזר אחרי 20 שנה מלבן. מה היינו מצפים? מה הדבר הראשון שאתה היית עושה אחרי 20 שנה שאתה חוזר מלבן? מה? מה היית עושה הדבר הראשון? מה? אתה לא היית עושה כלום? מה? להורים. הולך ליצחק. זה הדבר הכי פשוט שאנחנו מבינים. לא. יעקב קודם כל הולך לסוכות. כמה זמן היה בסוכות? שחז"ל לפחות, רש"י, כמה זמן היה בסוכות? 1.5 שנה. אחרי זה, איפה הוא הלך? אחרי סוכות איפה הוא הולך? לשכם. מה הוא עושה שמה? קנה חלקה, בונה בית. קונה חלקה ובונה בית. לא כתוב בכלל שהוא נפגש איתם. רגע. אחרי זה, השם קורא לו ללכת לבית אל. אז הוא הולך בית אל. טוב, השם אמר לו. בסדר. אחרי בית אל, איפה הוא הולך? לוז. לא, זה לוז, זה בית אל. וייסע ישראל ויהיה את העולם מעלה למגדל עדר. עוד פעם, עוד מקום. קיצר, הולך שנים בארץ ישראל, והוא נסה, בעצם הוא ניסה להשתקע בכלל בשכם, אם לא היה הסיפור הזה של דינה, היה נשאר שמה, וגם כשהוא עוזב את שכם, ועוזב הוא הולך לבית אל, ואחר כך בית אל, הוא עוד לא הולך לאבא שלו. איפה כתוב שהוא הולך? כ"ז, למדי כ"ז, ויבוא יעקב אל יצחק אבי ממרא קריית ארבע, היא חברון אשר גם שם אברהם מיצחק. ויהיה מיצחק בעד 80 שנה. ובמדרש כתוב שבאמת הוא הגיע סמוך לפטירתו. לא יודע מה אמרו. בכל אופן, גם לא כתוב שום דבר על המפגש. כשיעקב פוגש את יוסף, כולם בוכים, כולם מתנשקים, וכאן, אוקיי, הוא הגיע לממרא, זה מה שכתוב, ומיד כתוב בפסוק שהוא נפתח. אני לא יודע מה זה אומר. יש צליל בפסוק. הוא מגיע והוא נפתח. נכון? אוקיי. זאת אומרת שמה יש לנו? יש לנו מצד אחד רואים שהוא בכלל לא רץ לראות לאבא שלו, הוא מתעכב, וגם אחר כך בסוף כשהוא כן מגיע, בפסוק כתוב ויגבע. כאילו זה ממש סמוך לפטירתו. צריך להבין מה רוצים פה. אנחנו הסברנו, אני חושב שהסברנו, שבוע לפני שבועיים, שבעצם יש פה, היה פה שתי ברכות. היה הברכה שיעקב, שעשיו רצה אותה, ויעקב במרמה לקח אותה. שזה מה זה הברכה? איפה זה? מה? כן? למה? איפה זה? יעבדוך עמים, ישתחוו לך לאומים, אבי גביר לאחיך, וישתחוו לך בני אמך, ייתן לך מצד השמיים, ישמענה הארץ, רוב דרגה מתירוש.
כאילו, תהיה מלך העולם. תהיה מלך העולם, יהיה לך אימפריה, ויהיה לך משמני הארץ, ודגן, והכל וכו' וכו' וכו'. זה ברכה אחת. יש ברכה שנייה, שכשהוא הולך, לפני שהוא הולך, כשהוא שולח אותו ללבן, אז הוא אומר לו ברכה אחרת. יבורך אותך בהרבה וייתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך לרשתך את ארץ מגוריך שנתן אלוקינו אברהם. בכלל, בברכה ההיא לא דיברו על אברהם, לא דיברו על ארץ ישראל, לא דיברו על כלום. דיברו על תהיה לך אימפריה, ויהיה לך דגן ותירוש וטל שמיים, מה שאתה רוצה. או למה זה. ופה יש ברכה ספציפית של נקודתית, הנושא של אברהם אבינו, דרך של אברהם אבינו, ברכה של אברהם אבינו עם ארץ ישראל. זה שתי ברכות שאין להן קשר. האמת היא שבהחלט אפשר שיעקב ייעד את הברכה הזאת ליעקב מלכתחילה. הברכה שאברהם, המשך של אברהם, אתה אברהם, אתה המשך של אברהם, אתה דרך השם, כן. מה, יצחק לא ראה שיעקב הוא ישתם יושב ועולים, או שהוא צדיק? לא, הוא לא ראה, רק עשיו. מה, כזה עושים ממנו סדילי לגמרי. לא, ברור שלא, ברור שהוא ראה שהוא צדיק, יעקב צדיק, ויש לו מה לתת בצדקות שלו. עשיו, ישדה, איש העולם, הוא ידע לנהל מערכות, הוא ייקח את העולם. העולם הגדול יכול להיות שעשיו צריך לנהל, אבל הבית מדרש, ארץ ישראל, בית המקדש, דרך השם, זה שייך ליעקב. זה שייך ליעקב, מלכתחילה זה שייך ליעקב. רבקה ויעקב חושבים, רבקה בעיקר, חושבת שלא, שיעקב צריך לקבל גם את הסיפור הגדול. גם את הסיפור הגדול. רש"י אומר, חז"ל בעצם מביא רש"י, כשהוא חוזר, יש משהו מאוד מעניין, חוזר, יש משהו מצחיק. הוא לא רוצה להתגרות בעשיו. מה הוא שולח? אם לא גרתי ואיך רעדתו, והיה לי שור וחמור וצאן ועבד ושפחה. מה, אתה מתגרה בו? אתה מספר לו שאתה עשיר? שהצלחת? לא, זה מצחיק. מה רש"י אומר? לא, הפוך. שזה לא הברכות. הברכות זה טל שמיים, משמני אורץ, הדוגון, זה משהו לא נכסה, זה לא נכסה, זה לא ניידה. זה מטלטלים. מטלטלים, מאלה. אבל נכסה, זה לא ניידה, זה שלך. כאילו, לא התקיימו בי. זה מה שהוא אומר לו. הוא אומר, לא התקיימו בי. לא התקיימו בי הברכות. אז יעקב, מה יעקב אומר? מה יעקב משתחווה? יעקב משתחווה ונכנע לגמרי. זה הפשוטו של מיקרו, זה שיעקב לגמרי נכנע לעשיו. זה הפשוטו של מיקרו. יעקב משתחווה, שולח לו מתנות, אדוני יסור, אדוני יסור, אדוני יסור, משתחווה לגמרי, נכנע לגמרי, ולכן עשיו, אוקיי. מה? חשבתי שאתה בא לקהל, אתה בא עם גרויס גביר, אתה בא לאיים עליי, אתה נכנע לי, בסדר, חבקהו וישקהו, בסדר, אפשר לחיות עם אחד שנכנע לך, עם אחד שהוא קורא לך אדוני, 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 משתחווה לך, בסדר, אפשר לחיות עם זה. כאילו, הוא סתם את יעקב בגלל שהוא גנב לו את הבכורה, כאילו, את הברכות האלה, בסדר, לא קרה כלום.
התורה, בפשט של התורה, אם אנחנו מסתכלים, מהפטירה מהפטירה, כאילו פסוק ל"ו, כל הפסוק ל"ו, מיד אחרי זה כתוב אלה תולדות עשיו, ומעריכים בזה, וזה האלופים של עשיו, וזה המשפחות של עשיו, וזה המלכים שיצאו מעשיו, אריכות, אלופי, אחורי, ובני צבעון, לישון, ואלו המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלך מלכי לפני בני ישראל בכלל. מה אומרים פה? אומרים, פה היה מלכים, פה יש מלכים, פה יש אלופים. בכלל, אנחנו בגר ותוישוב, ואחר כך יורדים למצרים, עד שבכלל, אחר כך שופטים, עד שיהיה איזה מלך אצלנו. מה קורה עכשיו? מה קורה עכשיו? מי על הגובה? עשיו. עשיו יש לו אלופים, עשיו יש לו מדינה, עשיו יש לו מלכים, עשיו. אז לפי הפשט, לכאורה, יעקב ויתר על התוכנית הגדולה. הוא ויתר בכוח, או... התוכנית הגדולה היא מה? מי יהיה האימפריה? יש אחד שיהיה לו אימפריה, אחד שיהיה לו את הדגרן ואת התירוש וכו' וכו'. ויעקב אומר לו, אני כלום, אני אפס, אין לי קרקע, אין לי דגן, אין לי תירוש, יש לי מקסימום, יש לי מטלטלין. אני משתחווה לך, ומה קורה? באמת התורה אומרת, מי עלה לגדולה, מי היה לו אלופים, מי היה לו מלכים? עשיו. החז"ל בעצמם אומרים שלמה באמת לעשיו היה מלכים? למה היה כל כך הרבה מלכים? לפני מלך בישראל? באמת בגלל ההשתחוויות של יעקב, הם עושים את זה, ביקורת, כאילו, מה אתה נכנע כל כך הרבה? זה שנכנעת כל כך הרבה, זה שקראתי כל הזמן, אדוני עשיו, אתה משתחווה אליו כל הזמן, אז באמת הוא גודל. אבל עשיו לא עושה את המלכות שלו בכנען. אוקיי, הוא היה, לפני כן, גם כשהוא חשב להרוג את יעקב, איפה הוא היה? בשעיר. אז מה זה כתוב? וישלח, רגע, אבל זה עוד מעט נראה את השאלה, וישלח מלאכים לאיפה? אבל זה לא היה בכנען, אדום, שעיר שם? לא, שעיר זה לא כנען, שעיר זה למטה, זה בדרום, זה אדום. אדום זה משהו אחר, זה לא כנען. אז הוא היה בשעיר, גם כשהוא חשב שהוא מחסל את יעקב. יעקב בכלל לא היה בעניין, הוא היה בחוץ לארץ, אבל גם כשהוא חוזר ויש לו את התכנון לחסל אותו, הוא לא בכנען, הוא בשעיר, הוא באדום. זאת אומרת שזה שהוא בשעיר, זה ברור לא מראה שהוא מוותר על כנען בשביל יעקב. כי הוא שם גם כשמתוכנן לו להרוג אותו. יעקב הצליח לשנות את דעתו של עשיו? עוד מעט תראה מה קרה פה, איפה אתה רואה שהוא שינה את דעתו? לא, אני שואל איפה הרב רואה שהכוונה שלו הייתה להרוג את יעקב. ויפחד, ויפרד, ויצר לו. איך יעקב רואה את הסיטואציה? הוא בא עם 400 חיילים בשביל לקבל אותו במשמר המלכה. יודעים למה הוא בא. באמת, הביקורת של חז"ל שיש קנייה כזאת גדולה של יעקב, מיד אחרי זה אתה באמת מראה את הגדולה של עשיו, את הממלכה של עשיו, את האלופים של עשיו וכו' וכו'. באמת, אם אנחנו נהיה כנים, מתי התקיימה, אם רוצים להגיד שהברכה חלה על יעקב, מתי זה התקיים? מתי היינו אימפריה?
אז אומרת, כל הזמן שהם היו ביחד, כשיצחק מברך, הוא מתכוון ל-40 שנה שיהיה בעוד 1000 שנה, בעוד 1000 שנה יהיה איזשהו 40 שנה, או דוד המלך יכבוש את אדום, זה בזמן מסוים, זה הכוונה, רב יבוא צעיר. רב יבוא צעיר זה הכוונה, ה-30 שנה הזאת בעוד 1000 שנה, זה הכוונה. מה באמת, נו? באמת, רב יבוא צעיר, זה עכשיו. עכשיו זה יהיה, או זה יהיה במשך 1000 שנה, לא יודע מה, שמענו, בזמן יעקב, בזמן משה, בזמן שמואל, בזמן זה, כל הזמן הזה לא היה שום דבר, בסדר, מצאת, אתה יכול להגיד יותר טוב, להגיד לעתיד לבוא, זה אחד מהתירוצים, כן, התירוץ ראשון זה דוד המלך, תירוץ שני, לעתיד לבוא, גמרנו, אחי, לעתיד לבוא אפשר להגיד הכל, אפשר להגיד הכל, אז כשמשיח יבוא, יהיה הכל טוב. אולי, אתה חושב שעשיו היה כל כך רב על עתיד לבוא, הוא לא יודע שהמשיח יבוא, לא מעניין אותו משיח, מעניין אותו עכשיו מעניין אותו, עכשיו אני רוצה כסף, מה, בעתיד לבוא אתה רוצה כסף, עכשיו אתה רוצה כסף. כן. אז יש לך, אתה יכול להגיד בכמה אפשרויות, אתה יכול להגיד שברכות, אתה יכול להגיד שברכות שנלקחות במרמה לא תופסות, וזו תפס באמת, ויעקב לא קיבל אותם. או אתה יכול להגיד לעתיד לבוא, אתה יכול להגיד, הכל פתוח, תן לך שתי אפשרויות. בכל אופן, ברור לנו שבאותו זמן, ובמשך 1000 שנה למינימום, עד שמגיעים לדוד המלך, זה לא קרה. אולי עכשיו זה קרה, כן, בסדר. בחיים ישראל לא הייתה אימפריה. לא הייתה אימפריה. אף פעם לא הייתה אימפריה. גם בזמן דוד המלך לא הייתה אימפריה. היא כבשה קצת אדום, קצת מואב, לא הייתה אימפריה. שלמה מלך בכיפה? כן, בכיפה שלך. אתה צריך להבין מה שכתוב. מה שבכיפה. כן. אני לא יכול להסביר כל הגתה שקיימת כדי שתבין אותה, אבל ברור, הגתה זה לא פשוטו של מקרא. זה לא פשוטו של מקרא, כן? זה לא פשוטו של כלום, זה מדרש. כל הגתה צריך להסביר. כל מדרש צריך להסביר. לא. שמה? אפשר במקום להגיד תירוץ על כל הגדת, אפשר להגיד תירוץ אחד פשוט. על כל הגדתות בש"ס. שמה? אבל אם זה היה פשט, זה לא היה דרש. למה קוראים לזה מדרש? כי זה דרש. זה לא במדרש, זה בגמרא. זה מדרש. אם זה היה כתוב במדרש. זה כתוב במדרש קודם כל, ובמדרש הגדת של הגמרא זה מדרש. אוקיי. מה? ודרשו עבודנו בגמרא. טוב. אוקיי. ועשיו, אוקיי, אז זה הדבר השני. עשיו, אני חושב שלפי מה שאנחנו מדברים, עשיו אין עניין בארץ ישראל. הוא הלך לסייר כבר. שמה הוא בונה ממלכה, ויש לו מלכים, יש לו אלופים, וזה, אין לו עניין בכנען. יכול להיות ששמה, שקשה לזרוע, קשה. אין לו עניין בכנען בכלל. והוא נוסע משם. והוא גר שם. הוא גר שם לפני שהוא חשב להרוג את יעקב, והוא גר שם אחרי שהוא מתנשק עם יעקב. הוא הולך לסייר. עכשיו, מה כתוב פה? מה אתם חושבים? למה הוא בכל אופן משאיר את מה שהוא רכש בארץ כנען, או אנשים של ארץ כנען, הוא משאיר אותם פה? ועד מתי הוא משאיר אותם פה? עד מתי?
איך כתוב בפסוק? איך מתי זה קורה? מיד אחרי. לא, ממש לא. ממש לא. אחרי שקברו את יצחק. עשיו הוא אבי אבות של כיבודיו, כידוע. עכשיו שמעון גמליאל אמר, אני לא עשיתי כיבודיו כמו עשיו עשה. עשיו. אבי אבות של כיבודיו, שבאים להגיד מי עשה כיבודיו, אומרים עשיו, והוא משאיר חלק מהרכוש פה, נכון, עיקר רכושו בשעיר, עיקר דירתו בשעיר, איפה הוא גר? הוא גר שמה, איפה הארמון שלו שמה, אבל פה יש לו גם כן בנים, יש לו נשים, הנשים הכנעניות, והרכוש אשר רכש, כתוב, הרכוש אסקוניה אשר רכש בארץ כנען, מה שמקומי, הוא השאיר פה בינתיים. עכשיו, הוא עוזב, בגלל שאין לו עניין להשאיר פה, בגלל שהוא גר בשעיר, אבא שלו נפטר, מה העניין להשאיר פה? בפרט שזה מפריע ליעקב, זה מפריע ליעקב, אז אין לי מה לעשות שמה. אז הפשוטו של מיקרו היא, למה הוא משאיר אותו שם? כן, למה לא? הלוא הוא נכנע, הוא לא מהווה איום, מה אכפת לי להשאיר אותו שם? הלוא בין כה אני גר בשעיר, כל מה שהשארתי פה זה כל זמן שיצחק היה חי, יצחק נפטר, בסדר, אני יכול להשאיר פה, אני יכול להחזיר הכל, ואני מסתדר טוב עם יעקב, יעקב הוא כנוע לי, אז לא אכפת לי להשאיר אותו, אח שלי. עכשיו. כתוב אבל כי היה רכושם רב, ונראה שכאילו נדחק לא, יש לו שתי אפשרויות, רכושם רב, הוא יכול להגיד, זה ממש דומה לאברהם עם לוט. מה, אברהם מוותר ללוט את ארץ ישראל? הוא אומר, אם אתה רוצה פה, אני אהיה ושם, אם אתה רוצה פה, אני אהיה שם. לא, זה אומר אמירה שהוא מוותר ליעקב את ארץ ישראל. לא רב איתך, יש לי ממלכה בכל מקרה. אני לא צריך את זה עכשיו פה, אני לא צריך את זה פה, אוקיי? אם לא היית פה, הייתי משאיר. עכשיו, אתה פה, וירכוש שם רב, בסדר, בוא לא נריב. סוף נוח כתוב שתרח מת, ואחרי זה כתוב לך לכו. אז רש"י על המקום וחז"ל אומרים, בעצם לפי החשבון הוא לא מת. זה לא היה נעים להגיד שהוא השאיר את אבא שלו, אז כתוב שהוא מת. רגע, נכון. זאת אומרת, אוקיי, אז יעקב נפרד מתרח. יעקב במובן, תרח יש לו דרך, ואברום יש לו דרך אחרת לגמרי. כאן אתה יודע, הוא צודק, גם כאן, לא משנה עכשיו, שיצחק נפטר רק אחרי מכירת יוסף, כן. אוקיי, לא, יצחק אחרי העקדה, כתוב שאברהם חזר עם נעריו לבאר שבע, לא כתוב שהוא חזר עם יצחק. איפה מוצאים את יצחק? הוא היה בבאר שבע, בחברון, איפה מוצאים את יצחק? איפה היה כל הזמן?
איפה יצחק היה? יצחק היה בגרר. יצחק עד השידוך. עד השידוך? עד השידוך כתוב שהוא בברל החיירוי. אחרי עקדה הלך להתבודד שם בברל החיירוי, באמצע המדבר. יש מקום של ניסים, מקום שפוגשים את השם. הוא לא חוזר עם אברהם. יצחק בא לבעוט? כן. הוא לא חוזר עם אברהם. אחרי עקדה אנחנו לא פוגשים יצחק עם אברהם. לא מדברים, לא נפגשים, לא רואים שהם גרים ביחד. כמה שנים באמת יש עד שאברהם נפטר מהעקדה? מלא. אז לכל אב היה דרך שאפשר להגיד שכמעט היה מנוגד לדרך של אבא שלו. ברור שאברהם היה לו דרך אחרת מתרח, אבל יצחק היה לו דרך הפוכה מאברהם. אם לפי בעלי הסוד, אז זה חסד, זה גבוהה. כל אחד היה לו דרך ותקיפות בדרך שלו. ואחז את הדרך שלו, זה לא קשור עכשיו, עשו כיבודיו, אבל השאלה האם הם אחזו בדרך שלהם, ולא התבטלו לדרך של אביהם. לא אמרו, זה תת-תאות גזוק. בבריש אומרים, אבא עשה, אבא אמר, אבא עשה, אבא זה. לא. אברהם אבינו עשה ככה, יצחק עשה אחרת, יעקב עשה אחרת מיצחק, כל אחד עשה אחרת. ויכול להיות שכמו שהעקדה יצרה כאילו, חידדה את ההבדל בין יצחק לאברהם, גם הסיפור של הברכות חידדה את השתי דרכים, ובעצם לא נפגשו אחר כך, כמו שיצחק לא נפגש עם אברהם, גם יעקב לא נפגש עם יצחק עד הסוף. אוקיי, אז סיכום אפשר להגיד ככה, הברכות האמיתיות שאברהם רוצה, שיצחק רוצה לתת ליעקב, זה ברית אברהם, ארץ ישראל, דרך השם, וזה הוא נותן לו. ובאמת יעקב נהפך לישראל, הישראל זה הדרגה הגבוהה שלו, הרוחנית שלו, כן? לא דיברנו על זה, או נדבר אולי, ובאמת זה חלקו, ובאמת לא מצאנו באף זמן מן הזמנים שזה נהפך לאימפריה, שהוא קיבל, שיש לו, אי אפשר לקחת נקודה בתוך כל ההיסטוריה של 3,000 שנה ולהגיד 40 שנה אלה, זה התכוונו. כן. ואם עשיו זה רומי, אז בכלל, פה מצאנו את האימפריה. גם נאצים. מה אומרת? המלאה החרבה, זאת מלאה בחורבנה של זאת, שזאת מלאה. כן. לא, מה אומר? מה מי של דור? אתה לא מדמה רומי עם אורדוס? אתה לא מדמה את רומי, את האימפריה של רומי לממלכה של אורדוס. לא, אבל... אוקיי, בסדר, הבנתי אותך. קיסריה בירושלים כתוב. המלאה החרבה זה קיסריה? כן, בסדר גמור. אם אתה מחפש אימפריה, אז זה אימפריה. כתוב אדום בירושלים. אפשר להגיד, אז עשיו אין לו רואה ביעקב שום איום, בגלל שהוא נכנע לו לגמרי,
השתחווה ונכנע עד הסוף, לא רואה בו איום, משאיר אותו בכנען. אתה רוצה ארץ ישראל? כך. לא ארץ ישראל של יעקב אמר, יעקב לא, אז לא על זה רבנו בכלל. אנחנו רבנו על האימפריה, אנחנו רבנו על העולם הזה, לא על ארץ ישראל. ויעקב קובע דרך לעצמו, ובאמת לא נפגש עם אביו. נגיד, יחסים קרים. אוקיי. יש אפשרות להגיד בדיוק הפוך. שהברכות חלו על יעקב. ומתי זה יהיה? זה הסדלובו. או דוד המלך. יש אפשרות להגיד שמה שיעקב יצא, עשיו יצא מארץ ישראל, זה בשביל שהוא מודה ליעקב על הברכות. עכשיו הוא מודה לו על הברכות. ולכן הוא עזב את ישראל, כי ככה הוא מודה לברכות. ויש, על כל מה שאומרים, יש ראשונים לכאן, ראשונים לכאן. יש מדרשים לכאן, מדרשים לכאן. מה שאתה רוצה אצלנו ביהדות יש הכל. יש שאומרים ככה, ויש רש"י למשל אומר, אוקיי, למה הוא עזב את ארץ ישראל? סימן שהוא מודה לו. רש"י אומר, קליוקור, במדרש כתוב לא ככה, לא משנה. בסדר, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה. אפשר להגיד שיעקב הגיע לחברון, וחי עם יצחק עוד איזה 30 שנה, לא כתוב, אז לא כתוב. לא כתוב, אבל באמת, כשהוא יכל להגיע, הוא הגיע ושירת את אבא שלו, וחי בטוב, ושלווה, ואהבה, ורעות, אפשר להגיד. אפשר להגיד שהברכות זה מרמה, ולא עושים ככה, ואפשר להגיד, לא, זה בדיוק מה שהיה צריך לעשות. יש נבואה של רב יעקב צויר, ויש לו, וככה צריך לעשות, וצריך לרמות, וצריך לרמות אבא, ואת הבעל, ואת הגדול הדור, וצריך לרמות אותו, ככה צריך לעשות. אז יש שתי גישות בכלל בפרשנות, יש פה שתי גישות בפרשנות בכלל, בפרשנות של התורה, של הנביא, או בכלל. יש גישה שאומרת, הכל לבן, הכל ורוד, הכל נקי, זה מחזק אותנו, זה מרומם אותנו, אנחנו בסדר, אנחנו נקיים, אנחנו בלי רבב. ויש ראשונים כאלה. ויש ראשונים אחרים, לא, זה מורכב, לא בדיוק ככה היה צריך לעשות. ולפעמים זה חטא, הרמב"ן יבוא ויגיד, מה, אברהם זורק את הגר, מה זורק אותה, לפני כן, פעם ראשונה כשהיא בהיריון, זה חטא. זאת אומרת, חויסי זה חטא. לא כתוב בחז"ל, לא כתוב כלום, הרמב"ן בהגיע ואומר את זה. לבד, הרמב"ן אומר, אברהם אבינו חטא. אולי בשביל להגיד את החוכמות האלה, אולי תשמור את זה. ברור אלה ואלו דברי אלוקים בחיים. אז מה השתי גישות האלה? מה השתי גישות? הגישות יש גישה שאומרת הכל לבן, הכל טוב. זה מדרבן אותנו. זה מדרבן אותנו, אתה צריך את זה. יש כאלה שצריכים את זה. אנחנו הכי יפים, אנחנו הכי טובים. אין לנו, החרדים זה הכי טובים שבעולם, בכל. כי
זה צורה איך להחזיק את הציבור. אתה חושב שאתה לא טוב ב-QA, אז זה מוריד לך את הידיים. אומר לך, אתה הכי טוב, אתה תותח, אתה יכול, ואתה תצליח, ואתה מהאליטה. זה משהו אחר, אתה הולך עם ראש מורם, ואתה הולך ואתה מתחזק בדרך שלך, וזה נכון. מצד שני יכול לתפוס גובה ולא לסוג מצד שני, יש שתי בעיות בצד הזה, להגיד שהכל טוב, להגיד, כי בסוף אתה באמת מרגיש בסתירה, ואתה מדחיק אותה. כאילו הוא מוכן להדחיק, נכון זה מרמה, אבל כן, זה היה צריך לעשות, ככה צריך לעשות. מתי חלו הברכות? לעתיד לבוא, אתה מרגיש, לא אתה, מי תקבל? לא, אתה מרגיש כאילו מריחה, ואתה מדחיק אותה, זה דבר ראשון. דבר שני, הבעיה היא שכשאתה אומר כל הזמן אנחנו טובים, הכי טובים, אז לא מצליח, לא מעלים את הבעיות, לא מעלים באמת את הבעיות האמיתיות, ולא מטפלים בהן, כי אנחנו הכי טובים. אנחנו לא יכולים להגיד שום ביקורת על עצמנו, כי אם יהיה ביקורת, זה לא, אנחנו הכי טובים. איך אני מקדם אותך? אני אומר, אתה הכי טוב, אתה לומד, אתה יודע הכל, אם אתה לומד תורה, אתה יודע את כל העולם, אתה יודע את... נכון? מה שאומרים, נכון? אם אתה יודע יבומס, אתה יודע מחשבים. אם אתה לא יודע מחשבים, זה בגלל אתה לא יודע יבומס. אם אתה יודע יבומס, זאת אומרת שאתה יודע את הכל, מה? מי שגדול בתרא, הוא יודע הכל, נכון? עבור בבא, לקר, אני אגיד לך חז"ל, לקר מי זה, לקר דבר שתר מי זה ברייתא וכולי. כל הצפונות, הכל בפנים, הכל כתוב. כידוע שהחזון איש ידע לנתח ניתוח ראש, כידוע, מה זה ידוע, מה זאת אומרת? אני ראיתי את הפתק, אני שאלתי את כל התלמידי חזון איש, הם לא יודעים מי זה, הם לא מכירים מהסיפור הזה, לא מכירים, זה שטויות. סיפור מפורסם שהוא ידע חולדה. כן. זה מצחיק. בהקדמה של... אנחנו נסתה פה בעניין. הקדמה של השולחן ערוך, כתוב שהגאון, מי אנחנו מכירים? הגאון, הרמב"ם, מי אנחנו מכירים? מי השרשרת של הגאון למד כל החוכמות ממורים. לא, הוא לא צריך, מה צריך? צריך הכל בפנים בתוך בונצייה. הרמב"ם למד רפואה מזה, למד מתמטיקה ממקומות אחרים, למד פילוסופיה מהיוונים, לא, הכל כתוב, אבל היה צריך להיות דירוג, נכון שאתה לא יודע הכל, אבל משהו, כאילו, רב חיים קניבסקי היה צריך להיות במתמטיקה ככה, כן, הסטייפלר ככה, מה, בפיזיקה, בביולוגיה, מה אתה מבלבל במוח, תגידי, שקט, אתה מפריע להסרטה, כן, אז ברור, בסוף זה גולש, אז כל אחד באמת, מי אני שאני אגיד מה צריך לעשות, כל אחד צריך, יש אנשים שחייבים להגיד להם הכל טוב והכל בסדר והכל טוב, כי הם לא יחזיקו מעמד, מה אנחנו פחותים מהדתיים לאומיים? מה? הכי טוב, החסד אצלנו, מה יש לנו יצרה ועזרה למרפא וזה, אז כל החסד אצלנו, יש להם חסד בכלל, יש להם בכלל לא דום לחברו, אנחנו הכל אצלנו, הלומדס, ברור, התורה זה ברור, הכל טוב, אבל גם הבן אדם לחברו הכל אצלנו.
אז זה אפשרות לא, אפשרות לאנשים יותר חכמים שיכולים לצפות קצת מורכבות וככה אפשר לתקן דברים שדרשים לתיקון.